ברוכים הבאים למפגש השלישי בסדרת The Next Big Thing של כלכליסט ו-KPMG, שתזכור את הטכנולוגיות והתהליכים שיעצבו את העתיד. המפגש היום מתמקד בתחום הפינטק, שהיינה שנה מטורפת עם השקעות עתק, הנפקות מרשימות ושורה של יוניקורנים. איתי נמצאים תומר מיכאלי, שותף מנהל ויולי פינטק, מירב הרנוי שותפה מנהלת בקרן מונטה, גיל ארזי, שותף מייסד קרן פינטי-לוי, ודינה פסקה-רז, שותפה וראש מערך טכנולוגיה KPMG. דינה, לפני שהתחלנו את הפאנל, דיברנו המון על העתיד, על הטכנולוגיות שעצבו את העתיד, כמו שאנחנו מדברים עכשיו. מה לפי דעתך המגמות המרכזיות שעליהן נדבר, נדבר בשנה-שנתיים הקרובות? טוב, אז אחד הדברים הראשונים זה באמת בלוקצ'יין, טכנולוגיות מבוססות בלוקצ'יין. ההערכה היא שמתי שהוא, בתקופה הקרובה, בשנה-שנתיים, איזשהו מטבע דיגיטלי יתפוס, בין אם זה מטבע של בנק מרכזי, ובין אם המטבע של פייסבוק, למרות כל הקשיים. ולכן טכנולוגיות שמבוססות בלוקצ'יין רוחבית, לא משנה לאיזה מטבע, הם משהו שאנחנו בהחלט רואים עניין והשקעות שזורמים אליו. הדבר הנוסף זה כל הרפורמה של הבנקאות הפתוחה שבנק ישראל מוביל, דרך אגב, בעקבות בנקים מרכזיים בעולם. שינוי קונספטואלי, המידע הפיננסי הוא לא של המוסד הפיננסי, אלא של הלקוח. סביב הדבר הזה מתפתחים, מתפתחים סטארט-אפים וחברות, בין שהן מאפשרות בעצם לבנקים להגדיל את מערך המידע והשירותים שהם נותנים ללקוחות, ובין אם disruption לבנקים, בעצם חברות שעושות מעין זאפ והשוואת מידע פיננסי. והדבר האחרון זה הנושא של האינשורטק וביטוח דיגיטלי. למרות שכאילו מדברים על ירידה בשווים, עדיין אנחנו מדברים על חברות בשווים גדולים, ובסופו של דבר יש לנו גם... חיתום פרסונלי, הרבה יותר מותאם, מבוסס טכנולוגיות, ומצד שני גם שירות דיגיטלי, שכמעט בלי מוקדי שירות לקוחות, מעלים הכנסות, מורידים הוצאות, קשה להתווכח עם זה. גיל, הקרן שלך מתמחה בהשקעות בחברות ביטוח, כן. שורטק. ראינו מין המון מגמות שקורות בתחום הזה, היה התלהבות עצומה, ואז חברות התחילו, השוואים לרדת בפתאומיות, אחת אחרי השנייה. תן לנו את הנקודות מבט שלך על התחום שהוא נורא מעניין, כי יש שם גם הרבה חברות ישראליות שמשחקות, ובכלל, <תכף> זה תחום שפתאום, אתה יודע, תופס הרבה ווליום. אוקיי, okay, טוב. אז קודם כל אני מסכים, יש באמת, היה, בשנה האחרונה, הייתה עלייה מטורפת בהשקעות בחברות האינשורטק, האינש... הביטוח החדשות האלה. בואו נגיד רגע, נגדיר לקהל שלנו מה זה אינשורטק רגע. אינשורטק זה בעצם חברות דיגיטליות חדשות שקמות, ובאות לפתור ללקוח. את האינטראקציה שלו עם חברות הביטוח הישנות, ואני רוצה להגיד פה בעניין הזה, חברות הביטוח הוותיקות עוד לא בכלל הפנימו שהמהפכה הזאת בתהליך, ויש המון המון דרך לעשות, זאת אומרת, זו דרך ארוכה מאוד שהתחילה שה... רק בראשיתה. עכשיו ראינו בשנה האחרונה הרבה מאוד חברות אינשורטק כאלה. אנחנו מכירים את כולם, את היפו ואת למונייד ואת Next Insurance, זה חברות ישראליות במקור, ויש עוד הרבה חברות אחרות שהן הונפקו אה, בשווים מאוד מאוד גבוהים. השווים האלה נחתכו כמעט ב-50% בחצי שנה האחרונה, יש לזה המון המון סיבות. חלק מהסיבות הן באמת שהסנטימנט בשוק לעולם על, על, על חברות הביטוח החדשות קצת אה, ירד. הדבר השני, שהמשקיעים הבינו גם שלא כל חברות הביטוח החדשות האלה הן חברות שיודעות לייצר רווחים. נראים לעין בעתיד הקרוב, ויהיה פה uh, שונות בין החברות האלה. יש חברות שיצליחו להפוך להיות cash פוזיטיב, זאת אומרת להרוויח כסף, ויש חברות שכנראה בחמש, עשר שנים הקרובות לא יהיה להן יכולת להרוויח כסף על מה שהן מוכרות, ולכן יש פה uh, כרגע, השוק מייצר איזשהו שיווי משקל ומנסה... חושב לק... תרשי לך נראה, גם בתחום הזה, אם כבר כשאלת המשך, קצת חלק החברות שלא יודעות לייצר רווחים שימכרו אותם, כאילו... יפ, כאילו... יתמזגו <אנת> במחיר כנראה נמוך ממה שהם חדשים יהיו? התשובה היא בהחלט כן. אנחנו כבר רואים שיש מגמה ושיחות בתוך הענף הזה על מיזוגים אפשריים בין כל מיני חברות שהונפקו במיליארדי דולרים והיום שוות מאות מיליונים, ובאמת המשקיעים שם הפסידו הרבה מאוד כסף אה, כתוצאה מה-IPO הזה. אה, אני חושב שאנחנו נראה מיזוגים ורכישות בעולם הזה מצד אחד. מצד שני, חייבים לזכור, המהפכה הזאת רק בראשיתה. זאת אומרת, ה הזה שאנחנו קוראים לו, הוא נוגע בחצי אחוז אחוז מסך הדבר הזה שנקרא ביטוח בעולם, ולכן אנחנו בשנים הקרובות נראה שינויים דרמטיים בעולם הזה. תומר, היא הזכירה את נושא הבלוקצ'יין והקריפטו, ודווקא כשאתך דיברתי, אתה אמרת שאנחנו נמצאים פה בבעיה קשה בארץ שלא יודעים עליה, בנושא הקריפטו. כן. קצת כן. אם לא הייתה לך yeah. בנקודת מבט שלכם בוויול הפינטק על נושא הקריפטו, בנקודת מבט שלך. כן, אני חושב שמצד אחד זה טכנולוגיה עם הרבה מאוד הבטחה. אבל אני חושב שכמו שגם דיברנו על זה פה קצת קודם, אני חושב שעדיין הרבה פעמים פתרון שמחפש בעיה. אני חושב שהבלוקצ'יין, הפתרונות המעניינים של הבלוקצ'יין יבואו דווקא מלמטה. זאת אומרת, דווקא מחברות שיעבירו עם, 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 עם שימושים בעצם חדשים לטכנולוגיה הזאת, או, ולאו דווקא לא מלמעלה. זאת אומרת, אם אנחנו נחכה לראות את הבנקים משתמשים בבלוקצ'יין, או את חברות הביטוח משתמשות בבלוקצ'יין כדי לעשות דברים מעניינים, אני חושב שאנחנו נצטרך לחכות את הרבה שנים. החברות האלה זזות מאוד מאוד לאט. יכול להיות שדווקא סטארט-אפים שיבואו מלמטה יגרמו להם לעשות את זה, כי הם יראו שמישהו מתחיל... אני חושב שכמו הדוגמה שגין נתן לגבי מהפכה בעולם, בעולמות היותר מסורתיים שלהם, הן לא מצליחות להתחרות באמת, אז אני חושב שבטכנולוגיות חדשות כמו בלוקצ'יין, הסיכוי שזה יקרה הוא שיא, mm -hmm. פשוט לא יקרה. אני חושב שהם תמיד יזוזו יותר לאט, תמיד התרבות שלהם היא להיות יותר risk-averse, ולכן אני לא מאמין באמת שיקרה שם משהו, משהו מעניין. כל החדשנות תעבוד באמת מהשחקנים החדשים ומהעולמות החדשים. אתה בכלל רואה אבל שחקנים כאלה כיום, כאילו, הרי יש לכם כסף פנוי ואתה אמרת לי שאתה היית שמח להשקיע, בכלל אתה רואה בכלל מישהו מעניין? יש בכלל חברות ישראליות מעניינות להשקעה שם? קרן שלנו מסתכלת גם על ישראל וגם מחוץ לישראל. אני חושב שבישראל... אנחנו רואים חדשנות, אבל מעט מדי אפשר למנות, ה... אפשר למנות חברות מעניינות בתחום הזה. סטארקוורר למשל, פרסט וכאלה, אבל זה באמת כאילו בהשוואה לחדשנות שקורית בעולם, בכל מה שקורה למשל, במה שנקרא, במה, כס... כאילו, כספים מבוזרים, כן, Distributed Finance וכן הלאה. אני חושב ששם יש בישראל פחות מדי חברות, בעיקר בהשוואה לעומת מה, ש... מה שקורה בעולם. וגם בחברות שמנסות לתת את התשתית לחברות כמו בנקים, חברות ביטוח, משקיעים מוסדיים וכן הלאה, להשתמש בנגישות לבלוקצ'יין, נגישות ל-NFT וכן הלאה. אנחנו רואים ממש מעט מאוד חדשנות ומעט מאוד חברות ישראליות. רוב ה-innovation ורוב החברות המעניינות נמצאות לא בישראל לצערנו. אנחנו מאוד היינו צריכים לראות יותר חברות כאלה. מירב, כשאת מסתכלת, בהמשך למה שדינה אמרה על ההשקעות ואתם משקיעים בהרבה חברות פינטק ויש לכם כמה חברות מאוד... מאוד מעניינות. במה את תתמקדים בשנה-שנתיים הקרובות? אנחנו אה, מסתכלים על פינטק ממקום של, אה, שהוא הפסיק להיות ורטיקלי, או אנכי, ומתחיל להיות משהו רוחבי. שאנחנו מדברים על שירותים פיננסיים, ועל אדם שהולך עכשיו וקונה בית, הוא לא הולך לקנות משכנתה, הוא צריך משכנתה כדי לשלם את הבית שלו. וכל הנושא הזה של מה שנקרא שירותי, um, פיננסים, שירותים פיננסיים מוטמעים או embedded finance, מה שאנחנו קוראים אצלנו uh, בקרן, זה תחום שרק התחיל uh, לגרד את הקרחון. היום לדוגמה, נהגים של אובר יכולים לקנות מאובר גם את הביטוח, גם את המימון לרכב, גם את השוברים לקנות דלק ואפילו חטיפים ובקבוקי מים לנוסעים. זאת אומרת, כל הסל שירותים הפיננסי מסופק על ידי אובר. כשמסתכלים על ווילס פרגו ושואלים שאלה, האם הם רלוונטיים בכלל לעתיד של אותו נהג אובר או לחיים היומיומיים שלו? התשובה היא לא. אנחנו חושבים שככל שהזמן יתקדם... תהיה רגולציה שתאפשר את זה. חברות שיש להן צרכנים יבינו מה המודלים הנכונים לשלב את השירותים הפיננסיים, תהיינה יותר ויותר חברות, ו ושם אנחנו רואים את המגמות הולכות וגדלות. בשנה <שמע> האחרונה <שמע> אנחנו רואים, נוצר איזה מצב, יש טוענים בועתי, יש טוענים שהוא לא בועתי, שווים מטורפים של חברות שהוערכו בשווים כמו למונייד ואייפו, אבל כדוגמה יש לנו בדרך שתי הנפקות ענק של איטורו. בפגאיה, שתיהן, שמונה ועשרה מיליארד דולר, משהו כאילו כמעט בלתי נתפס. הייתי רוצה לשמוע את דעתכם, מכובדיי, על איך אתם רואים את השווים האלה. נתחיל איתך, גיל, אם אפשר... איך אתה רואה את כל חגיגת השווים הזו שאנחנו רואים לכל כיווניה? שאלה מכשילה קצת, אבל אני אענה עליה. אני משתדל. אני אענה עליה ואני אגיד ככה, אנחנו, איך שאנחנו מסתכלים, אנחנו השקענו כבר בשש חברות שהן יוניקורנס, שהן חברות שוות מעל מיליארד דולר, בסדר? Uh, ההשקעות שאנחנו מסתכלים עליהן, בשוויים מאוד גבוהים גם, הם, אנחנו מסתכלים על היכולת של החברה להפוך להיות רווחית. ולא בהרבה מקרים אתה מוצא יכולות כאלה. יש חברות שאנחנו למשל לא מצליחים להבין uh, מתי ואיך הן יהפכו להיות חברות רווחיות. אני חושב שהחברים שלי פה, המשקיעים, גם כן חשים את אותו דבר. כשאני מסתכל... רווחיות זה לא מילה מגונה קצת בעולם ההשקעות כיום? כאילו, אתה יודע, כולם מדברים צמיחה, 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 ואם אתה אומר רווחיות, הוא אומר, לא, אני צריך להשקיע בצמיחה שלי וב... אז זה רוויניו. ברבניו, גרוס. אתה צודק, אז יכול להיות באמת שאולי אנחנו טועים, אבל אני מאמין בתפיסה שלי שבסוף חברה לא יכולה רק לשרוף עוד ועוד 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 כסף להביא לקוחות, ובסוף יישאר עם אי-בידה שלילית. זאת אומרת, עם חוסר יכולת להרוויח כסף. בסוף, איפשהו צריך להיות מודל שמחזיק את הדבר הזה, אחרת אני לא מבין למה צריך להשקיע בהשקעות כאלה, זה השקעות מאוד מאוד מסוכנות. אני רק רוצה להשלים למה שמירב אמרה, כי אני חושב שמילת הקסם בעולמות שאנחנו דיברנו עליהן, מה שאת אמרת זה embedded, זאת אומרת מוטמע. וכשאנחנו מסתכלים על המילה הזאת, מוטמע, גם בעולם הביטוח וגם בעולם הפיננסים, אנחנו רואים שבעצם כמעט כל החברות שיודעות להטמיע את המוצרים שלהן בתוך פלטפורמות אחרות, כמו למשל אובר, כמו למשל אליפיי, כמו למשל אפילו וויצ'ט, בעצם הן חברות שיודעות להביא לקוחות בלי עלות רכישת לקוח. המשמעות של זה היא שהחברה הזאת, יהיה לה הרבה יותר קל להפוך להיות רווחית. אגב, לסגור את המעגל, ואיפה איפה, איפה אנחנו מסתכלים על ההשקעות. אני דבר, אמשיך איך את... את, רואה, את... את... שוב, איך את רואה את הסיפור של השווים? את לא, את לא קצת מפחדת, כאילו, ת, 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 להשקיע עכשיו, שבאים אליך עם שווי, כשנגיד, כאילו, את אומרת, בוא'נה, למה הם רוצים ממני מיליארד דולר שווי, או למה הם רוצים פי שבע שווי? אני חושבת שוורן באפט הייתה לו ראייה מאוד מאוד מעניינת, דווקא בהקשר הזה, ודווקא מהעובדה שהוא מגיע מעולמות יותר מסורתיים. השאלה, אם אתה קונה כמשקיע את המניה או את החברה, ולכמה זמן אתה מתכוון להמשיך ולהחזיק אותה. בטווח הקצר, החברות האלה, אתה יכול להגיד, השווי שלהן מאוד גבוה, כי הן לא מרוויחות כסף, כי הן מפוקסות על צמיחה, כי הן מאוד מסתכלות על ההכנסות ועל גלגל התנופה שלהן. אבל השאלה, וזה במה שהקשר לגיל אמר, אם יש לך טווח של עשר שנים, והיום אנשים שהם מאוד עמוקים בתחום הזה, הם בונים מודלים לעשר ולעשרים שנה, וזה נשמע כאילו מאוד מאוד רחוק, אבל זה מגיע, בסוף כולנו יודעים מה קורה לבן אדם אחרי עשר שנים, הוא פשוט נהיה מבוגר בעשר שנים, אבל השאלה אם החברות האלה יכולות באמת להראות מודל עסקי ולהיות רווחיות. באותו פרק זמן. ואז אתה בא ואומר, אוקיי, אולי ההנפקה הייתה יותר אה, מדי גבוהה, אבל האם אני מאמין שהמיליארד דולר הזה מסוגל להיות שווה עשרה מיליארד דולר האלה בטווח זמן רחוק, לא מחר בבוקר, ויהיו לו אה, עליות וירידות במהלך הדרך. גם יש את הנושא של המחזוריות של שוק ההון, יש את הנושא של אינפלציה, יש אה, הרבה מאוד אה, השפעות אה, חיצוניות, אבל השאלה המרכזית צריכה להיות אם יש מודד עסקי. אם המודל עסקי יודע לתמוך בצמיחה לטווח הארוך. אתה אומר, אתם משקיעים, ויש לכם אפילו אחת מהן, אני אומר, אתם מושקעים בפגאיה. כן, ואת, ויולה. אתם לא, את, ויולה. אתם לא קצת, כאילו, זה לא קצת מפחיד אותך, הגבהים האלה שמגיעים אליהם? זה, אתה, לא, אתה לא קצת חש, כאילו, יש חברות שלא יוכלו לעמוד בציפיות האלה של... בוודאי שיש חברות שלא יוכלו לעמוד בציפיות האלה, אבל אני חושב שצריך להסתכל על כל חברה אה, בנפרד. אי אפשר, אי אפשר להכליל. או. אני חושב שיש או. המון המון סיבות ללמה השווים האלה הג זה כי פשוט יש המון כסף זול בשווקים. חלקם אבל פשוט כי העולם נהיה נורא נורא גלובלי, כן? ופתאום נהיה נורא הרבה יותר קל, כי יש היום פלטפורמות שאפשר להגיע איתן לא למיליון איש, אלא למיליארד איש. יש חברות שהן רווחיות להפליא, פגאיה למשל, היא חברה רווחית להפליא. האם זה נכון להשוות אותה לחלק מהחברות פה שציינו החברים שלי שהן לא רווחיות? אי אפשר להשוות, כן? ולכן אני חושב שצריך להסתכל על כל חברה בנפרד. יש הרבה חברות שאני מסכים, השווי שלהן הוא לחלוטין מנופח, בין אם זה כי הן בעצם היו מכוונות יותר מדי על צמיחה ולא על צמיחה, מה שאנחנו צמיחה רווחית, כן? שזה באמת ההבדל האמיתי, אלא באמת צמיחה בכל מחיר, שבעצם המשקיעים שלהם, בעיקר המשקיעים המוגדלניים שלהם, סבסדו את הצמיחה שלהם, לא רק בעולם בפינטק, למשל, WeWorks הייתה דוגמה נהדרת, כן? גם אובר, תקופות ארוכות בעצם המשקיעים שלהם סבסדו את ה... בעצם את, ה, את הנהגים ואת הנוסעים, כן? ולכן צריך להסתכל על כל חברה בנפרד. יש חברות שבוודאי, אה, אה, השווי הוא בוודאי מוצדק, כן? מודל עסקי טוב, טכנולוגיה חזקה, צוות מאוד מאוד חזק, חסמי כניסה גבוהים וכן הלאה. אה, ויש כאלה שהשווי בוודאי מנופח, אה, וזה, אה, ואנחנו, כמו שאנחנו נראה, בין אם זה יקרה בעוד שנה או בין שנתיים, בעוד שלוש, אנחנו נראה את, ה, את ההתאמה, את ה-adjustment הזה לשווי האמיתי. דינה. כשאת מסתכלת על שוויין דווקא, לך לא יש מקודם מבט שונה, הם צריכים, את יודעת, להשקיע, להחליט להשקיע או לא. את, כאילו, לפעמים המבוגר האחראי צריך להיות, קצת <kolay> אפשר להגדיר את זה. טוב, אוקיי. אני חושבת שעוד פעם, באמת ההסתכלות שלנו היא הסתכלות שונה, זאת אומרת, אנחנו בסוף מסתכלים על דוחות כספיים, אבל אני חושבת שצריך לזכור שיש שני שחקנים או שני מרכיבים שמשחקים תפקיד בווליואציות האלה, בהערכות שווי האלה, במיוחד בסבבי הגיוס, וזה הנושא של... כמות היוזרים. אם אני רק להזכיר רגע, אה, בזמנו וואטסאפ שהיו לה הכנסות יחסית אה, זניחות, נמכרה ב-14 מיליארד נדמה לי לפייסבוק, והיום, ואז כאילו זה היה נראה, אני לא חושבת שהיום מישהו שואל שאלה. זאת אומרת, הנושא הזה של היוזרים, שקונים חברות בגלל היוזרים, ווייז בזמנו, אה, מוביט וכולי, אז גם חברות שעדיין לא מייצרות רווחים, אבל הן באות עם יוזרים, הן יכולות להיות בעתיד. מושא לרכישה מאוד מאוד גדולה על ידי ג'יינט, זה גם דרייבר של הערכות שווי, זה בעצם מספר היוזרים, והנושא השני זה באמת הנושא של בקרנות הגדולות יושבים... אנשים שמבינים טוב טכנולוגיה, רואים את הפוטנציאל לשיבוש, לשוק חדש וכולי, רואים פה משהו מאוד מאוד מהותי שלא נמצא עדיין בדוחות הכספיים. עוד פעם, מסכימה עם כל מה שנאמר כאן לגבי הדוחות הכספיים, וזה נכון לגבי הנפקות, אבל חלק גדול מהיוניקורנים, חלק גדול, רוב הסבבים הם עדיין סבבים פרטיים שנעשו בשנה האחרונה. ושם משחקים, משחק, משחק המרכיב הטכנולוגי ומשחק המרכיב היוזרים, ואני מניחה שעוד פעם... הקרנות, אינסייט, uh, טייגר וכולי, יודעים לשקול את הדברים האלה ולפוזר את ההשקעות שלהם. וזה הרגע שאתם אומרים, אוקיי, אנחנו לא מתערבים <laughs> יותר. השוק אמר את דברו, אנחנו, <laughs> uh, זהו, <laughs> בזה <laughs> אנחנו <laughs> משתתקים. <laughs> uh, אנחנו רואים, אחד הדברים שהכי הרבה אנחנו רואים, uh, וקצת בטח אתם רואים את זה בנקודת מבט שלכם, זה שהחברות האלה שקמות, הן נאבקות קשות מאוד על מה שנקרא הטאלנט. עד כמה אתם רואים את זה דרך הנקודת <laughs> מבט שלכם, ועד כמה זה משמעותי. הנושא הזה, כשאתם, נגיד, כשאתה משקיע בחברה, האם פוטנצ... נגיד כשאתה משקיע בחברת אינשורטק כלשהי, האם הנושא שלי, יכול שלנו של יכולת הגיוס שלהם של טאלנטים והטאלנט עצמו שיש שם, הוא משמעותי עבורך? דרמטי. קודם כל, ברור לכולנו שבחברות early stage, מה שהכי חשוב זה הטאלנט וה... והפאונדרים, המקימים והיזמים שמקימים את המיזם. בחברות early stage, הכוונה, חברות שההשקעות בהן רק מתחילות. אנחנו רואים את זה הרבה יותר מעמיק וקשה. בחברות היותר מתקדמות, בחברות הגדולות. חברות שכמו למשל Next Insurance, שיש להן מרכז פיתוח פה בארץ, בכפר סבא, וזה חברות שצריכות לגייס מאות עובדים לתוך מנגנונים טכנולוגיים מאוד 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 מורכבים, ולהביא אנשים שהם ברמה טכנולוגית מאוד מאוד גבוהה ל-Machine Learning, זאת אומרת ל, ל, ל artificial Intelligence, זאת אומרת המלחותית. בינה מלאכותית וכולי, זה טכנולוגיה ברמה מאוד מאוד גבוהה. וקשה מאוד למצוא את הטכנולוגים האלה היום. יש עליהם מאבק אינסופי, שאפילו הקרנות עוזרות היום לפאונדרים למצוא עובדים. אתה רואה היום פרסומות של קרנות, אנחנו נעזור לכם לגייס עובדים וכולי, קשה מאוד. זה מעלה מאוד את רף השכר, זה מעלה מאוד את רף ההוצאות של החברות, וכבר מתחילים להסתכל ולפזור החוצה, למצוא פתרונות מבחוץ. אז בקיצור, זו בעיה מאוד מאוד קשה כרגע. אד... אד... <עד>, עד כמה <עד> אתם רואים את זה, מירב? <עד> זאת אומרת, הנושא הזה, האם אתם חושבים שנתחיל לראות בקרוב רכישות לצרכי כוח אדם, כמו שאומרים, אק הירינג ו... בוודאי. כי כבר עוד לא ראינו את זה כל כך הרבה, אבל... אני חושב שהיום, כאילו, עוד פעם, כגם יזם לשעבר, אני יכול להגיד ש-Aquie זה אחד מהאסטרטגיות שאוהבים לעשות, כי אתה באמת, אתה לא מביא, כאילו מישהו אחד, אתה מביא צוות בדרך כלל, במכה אחת, אבל האינוביישן שם ימשיך להיות הרבה הרבה יותר גדול מזה. כמו שגיל אמר, היום... כל מי שלא מסתכל החוצה להקים מרכזי אה, פיתוח, בין אם זה במזרח אירופה, בין אם זה בדרום אמריקה, בין אם זה אפילו בדובאי, אה, כל מקום שאתה יכול להביא אליו טאלנט את סקייל, זה ממש קומפטיטיב אדוונטג' מאוד מאוד, כאילו יתרון תחרותי מאוד מאוד משמעותי, שגם אנחנו, אנחנו כמשקיעים מציעים את זה הרבה פעמים לחברות, לחברות שאנחנו משקיעים בהן. אה, ויותר מזה, אני חושב שזה גם, הבעיה תחמיר, זה לא רק, ב, זה לא רק אצל המהנדסים. זה זולג, בדיוק. כי בשביל לגייס מהנדסים, אני חייב אנשי גיוס, אני חייב אנשי uh, HR, כן? אז היום התחרות עוברת גם לא כבר למהנדסים. עכשיו גם התחרות נהייתה לאנשי HR, כי בלי אנשי HR אני לא יכול לגייס מהנדסים. וזה גם כמובן גולס לאנשי הכספים, כי עכשיו אני צריך לגייס כסף, מרקטינג, סיילס, eh, כל הדברים האלה. זאת אומרת, אני חושב... כן, אנשי כל מימון. כל כן. המעגלים. כל גולשים, המעגלים גולשים, ומה ש... שאנחנו רואים הרבה זה פשוט, הרבה חברות עוברות לעבור במודל של Distributed, ביזורי, שיש להם במיוחד החברות הגדולות, מספר מרכזי פיתוח, עם מספר טאלנטים מקומיים שמנהלים אותם, ואנשים מאוד מאוד חזק, חזקים שעושים איזשהו סינכרון של כל הדבר הזה. מה שעוד אנחנו רואים מאוד חסר, זה אנשים שמבינים מעולה ברגולציה ובקומפליינס, בתחומים ציות. של פינטק, uh, של ציות, ושיודעים לתת את כל המעטפת, ובמיוחד, במיוחד, כולם מדברים על מהנדסים ומפתחים, אבל אנשי uh, מוצר, אנשי פרודקט, uh, שזו קטגוריה שקיימת uh, בארצות הברית הרבה מאוד <אח> שנים, והיא לה, נכנסה לכאן לארץ וצברה תאוצה, ויום כל חברה מבינה שהיא צריכה אנשי... Uh, פרודקט, אה, שאני חושבת שאחד המחסורים המאוד גדולים אה, נמצא שם גם כן. דינה, גם בק... אתם בכלל, כי לכם יש מבט על, עד כמה אתם מרגישים את הלחץ הזה של... כוח אדם, עד כמה זה מחסור באמת, כאילו שאנחנו... Okay. שזה הברר יכול להיות okay. שלנו. <עשור> אני חושבת שזה קצת כמו מין אבן כזאת שנזרקת למים, ואז המעגל הראשון זה באמת המהנדסים, ההרד, טכנולוגיה ככה חזק, אבל אתה רואה את האדוות במים ואת המעגלים, כמו שאמרו, העולמות מסביב של הפיננסים והשיווק, ובסופו וה... של דבר אתה צריך גם באמת מפיצים בארץ, בחו"ל, אנשים שדוחפים, ואתה רואה את המעגלים האלה ככל שאתה מתרחק. אבל היום גם אין מלצרים, זאת אומרת, זה, זה, אנחנו רואים את זה, זאת אומרת, גם אם אתה מסתכל היום, אחד הדברים שהוא א', ב', אני בכוונה רגע הולכת למשהו שהוא כאילו סייד, כאילו סוגיה צדדית. כמעט כל חברות ההייטק, יש להם את המטבח ואת החדר אוכל, התחילו עכשיו לפתות את העובדים באמצעות חברות קייטרינג, אז עוד פעם, זה, זה, זה ממש ממש מעגלים, אנחנו רואים מחסור מאוד מאוד גדול, ואני חושבת שזה לא, מה שאנחנו רואים יותר ויותר, שזה לא רק עניין של כסף. זאת אומרת, העובדים רוצים להתחבר לאיזשהו... חזון לאיזשהו ויז'ן, רוצים להיות חלק מחברה שהיא פורצת דרך, ואתה רואה את המודעות האלה באיילון, שהן מנסות למכור חוויה. Okay. היום גם הנושא, אפרופו של תפקיד חדש שיש, זה חוויית uh, עובד, לא חוויית לקוח. זאת אומרת, אתה צריך לייצר לעובד שלך איזושהי חוויה. ואתה רואה שהם עובדים הרבה מאוד, ו, ו, ובעצם ההסתכלות היום על, על כל הנושא של ה-Talent retention, או בעצם איך אתה מחזיק את העובדים שלך, היא כאילו אתה צריך לגייס את העובד שלך כמעט כל חודש מחדש. זאת אומרת, אתה צריך לדאוג להמציא את עצמך, ולהמציא לו את המסלול קריירה, ולהסביר איך זה יתרום לו. זה עבודה, עבודה מורכבת. אבל יחד עם תחרות על כל העובדים. אבל יחד עם זאת, יש מעט מאוד חברות שמוכנות לקנות ג'וניורים. אנשים שסיימו את הלימודים ועדיין אין להם ניסיון. זאת אומרת, חסר חסר אבל מאוד מפונקים, חסר אבל עדיין יש פינוק. מצד שני יש לי הזדמנות, כאילו נהדרת, כאילו מה שדנה אמרה. כי באמת, אתם יודעים, בסוף זה אומר שכל ה... כל השפע הזה יזלוג גם לא, מחוץ להייטק, כן? נכון. ש... עד עכשיו האמת הרבה טוענים שזה לא קורה. הוא שזה שזה זה... אנחנו מקווים שזה יקרה, אנחנו מקווים שזה יקרה. אבל קרה. אנחנו מאוד מקווים, אבל אני חושב שזה הפוטנציאל. באמת אני חושב שהמהפכה שקרתה פה בכמה שנים האחרונות זה העובדה שיש פה חברות... יוניקורנים, דקה קורנים, זה החברות שוות עשרה מיליון דולר וכן הלאה. זאת אומרת, חברות ענקיות שנבנות פה בישראל. אין כבר את הרכישות האלה של המאה, 100 200, 300 מיליון דולר שסיסקו או אינטל או מייקרוסופט קונים, וזה נבלע בתוך איזשהו גוף ענק. יש פה חברות עצמאיות, אבל אתה יודע, עם כל הדברים שבאים מסביב, עם המימון, עם השיווק, עם הגיוס, וגם עם הקייטרינג, <אח> כן? ואני חושב שכל הדברים האלה זה, זה חדשות מצוינות למשק הישראלי בסוף, כן? שהעושר הזה... יזלוג החוצה מההייטק לדברים... ומתל אביב גם. ממדינת תל אביב חוצה, כן. אתם באמת מאמינים? כי תחום הפינטק, לדוגמה, הוא תחום שהוא נורא... אם כבר יש תחום שהוא נורא תל אביבי. לא תל אביבי. אתם חושבים שזה תחום שדווקא יכול לזלוג החוצה מתוך תל אביב, נגיד... בוודאי. פרסונטיקס מחזיקה מרכז פיתוח בגדה. נכון, אז שווייקר. בנצרת. נקסן שונס מחזיקים בכפר סבא. כן, טוב, פורסם באיזה... פורסם באיזה לא בדיוק פריפריה גדולה. לא, אבל אני חושבת שזה באמת פה, המדינה יכולה להתערב, זאת אומרת, תמיד שואלים אותי על מיסוי, בואו, עזבו רגע מה לוקחים, בואו, רשות לחדשנות יכולה לעודד בנושא הפודטק, קמו מרכזים בגליל, סייבר באר שבע. זאת אומרת, אני חושבת שההוכחת ההיתכנות קיימת, ואני חושבת שהמדינה פה... לדעתי באר שבע לא מתרומם. אני חושבת שהבעיה היא שאין מספיק אנשים שגרים בריכוז במקומות האלה. הרי תל אביב זה לא רק תל אביב, זה ראשון, זה, זה כל גוש דן, שרוב המדינה גרה שם, והסיבה שמצליחות לקום שם חברות, כי יש מסה מאוד גדולה של, של אנשים. אקוסיסטם. אם מישהו הולך להקים מרכז בנצרת, אז הוא יצליח אולי לאסוף... 50 איש, 100 איש, אבל הוא לא, לא יצטרך להגיע לאלף, לאלפיים או לשלושת אלפים אני, אנשים. אני חושבת שגם זה בפינטק, זה אחד זה הדברים, היה. אחד ממרכזי הכובד, חוץ ממרכז הכובד הטכנולוגי, הוא כמו שהוזכר כאן, גם המרכז כובד נגיד, הרגולטורי, הציוץ. זאת אומרת, יש פה, זה, זה, זה משפטים, פיננסים וטכנולוגיה, זה כל הזמן אחד עם השני. ומבחינת העולמות של הרגולציה, נגיד המשפטים, הפיננסים, החשבונאות, עדיין תל אביבי ה... מרכז הכובד. מרכז הכובד. ממש מודה לכם על הזמן. הגיע הזמן לסיים. תודה רבה לכל המשתתפים. זה היה המפגש השלישי בסדרה. הצטרפו אלינו למפגשים הבאים. תודה רבה. תודה רבה.